אוקיי, חלק 2. אני נטשת גם את הצד השני. חכו דקה, אני אבדוק מה מראה אם יצא לי. אוי ואבוי לי. אני מראה קטנה. עכשיו זה בסדר, אני מקווה. כן. חכו דקה. אני אטשט את זה ואני אחזור אליכם. אוקיי, טשטשתי. חכו דקה. זה היה גדול. כן, מושלם. עכשיו נבוא לסומיק כאילו, תראו זה. ככה. אני אשים כאילו דבר על זה. זה מושלם. חכו דקה, אני הולכת לראות איך זה נראה. ככה זה מושלם. זה פשוט נראה הרבה, אבל תאמינו לי, זה קצת. אני בגלל זה אשים סומק, אני אחכה שזה יתייבש ואני אשים כזה את זה. תקשיבו, אני אשים סומק כזה, לא נוזלי. פשוט זה שלי קשרה. טוב, אני חייבת לעשות זריז. טוב, ביי.